9. זה השעה. פשוט השגחה פרטית. השגחה פרטית. הנה בבא. אנחנו בהגד היוצאים. שיהיה רפואה שלמה לכל עם ישראל. אנחנו עכשיו יוצאים למשגב לדח. אין, יש לי סיפור לספר. פשוט שתמיד יהיו שליחים טובים. זוכרות את הפרח חבצלת? תראו איך זה נראה אותו דבר. למרות, נכון מגניב? איזה יפה, תראו איזה מהמם. עם הפסקה. אזור ילדות. לא הבאתי את החצובה, ואני עכשיו מגלה שאני חייבת להביא את החצובה לכל מקום, כי אני ממש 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 קשורה אליה. זה דבר ראשון. בוא נראה, אולי אני אצליח לעשות את זה ככה. אולי אני יכול להצליח להחזיק את זה. יואו! הנה, זה מחזיק לי את המצלמה. לא, אבל אתן רואות אותי מתנדת ואני לא יודעת את זה. אתן לא מבינות מה עבר עליי היום. איך אני אתחיל לספר את זה? אני בת 38, וכיוון שלהבדיל לסבתא שלי, אמא של אמא שלי, היה מחלה בשד, אז צריך להיבדק. ושלחו אותי ל... אולטרסאונד, ואז לממוגרפיה. ואני מאוד מאוד פחדתי, מאוד פחדתי, מאוד נלחצתי ברמה שהיה לי גולה בגרון. ובכללי תמיד זה הפחיד אותי. זה דבר שכאילו, הוא מאוד, יש מודעות מאוד מאוד גדולה, ומדברים על זה הרבה. ואני לא רוצה חס ושלום למי שלצערנו עובר את זה, או בתוך זה אני לא רוצה להחליש אותה, אבל אני רוצה לספר לכם בלי קשר לזה מבחינת השגחה פרטית מה שלי היה. אז דבר ראשון, שיהיה רפואה שלמה, בשורות טובות לכולם, וכל מי שהולך, כל מי ששומעת שבאמת תהיה ערנית ותלך להיבדק, מעל גיל 40 צריך להיבדק פעם בשנה או בשנתיים, וזה ממש ממש חשוב, ולהיות בחיוביות ובשמחה ושהכל בסדר, שיהיה הכל בסדר בעזרת השם. ולא, לא, אז לא על זה באתי לדבר, אני רוצה לדבר איתכם על ההשגחה הפרטית שהייתה לי. אני פשוט... היום דיברתי על זה היום עם בעלי, ופשוט התחלתי לפקוט, אמרו לי, אבל מה את בוכה? אמרתי לו, אין, אין, אני פשוט כאילו השתבח שמו. אני תמיד יש לי, אני משתדלת לברך, שמישהו עושה לי משהו, עוזר לי במשהו, אז אני אומרת לו, שיהיה לך שליחים יותר טובים ממך. אז יום אחד, השליח של הדואר היה צריך לקחת משלוחים, והוא חיכה, ועוספנו לו עוד משלוח, ועוד משלוח, והוא חיכה, ואמרנו, וזה, ואז בסוף אמרתי לו, וואי, איציק,
אני מברכת אותך שיהיו לך שליחים יותר טובים ממך. ואז הוא אמר לי, מה את מברכת אותי ברכה כזאת? תברכי את הבוס שלי. אמרתי לו, לא, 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 השליחים, הכוונה שכשאתה תצטרך שמישהו יהיה שליח שיעזור לך, כמו שעכשיו עזרת לי, יהיה מישהו שיעזור לך עוד יותר ממה שעזרת לי. וזהו, אז אני ככה הולכת למשגב לדח, ויש לי שם תור לממוגרפיה, ולא הייתה לי אופניה. כן, יודפת. אז אני מחכה בתור, ואז היא אומרת לי, אוקיי, איפה הפניה שלך? אומרת לה, אין לי הפניה, אז היא עושה לי, אז את לא יכולה להיכנס. אז אני אומרת לה, אוקיי, אז מה אני עושה? ועכשיו כאילו אין סיכוי שאני מחכה לעוד תור ולהפניה ולכל ה... אין סיכוי, אני פשוט... לא אמרתי לה את זה, אבל פשוט הרגשתי שאם אני לא יכולה, אני לא יכולה לחכות עוד. בבקשה, שקדש ברוך הוא, תן לי סייעתא דשמיא. בקיצור, יש סייעתא דשמיא, אבל תן לי עכשיו עוד אחת. בסדר? ואני יושבת ככה בכיסא, ואני כאילו, בעלי אומר לי, קחי, קחי, בן, הוא ירגיע אותך, את הילד. ואני אומרת לו, אני לא יכולה, אני לא יכולה, אני כאילו, ידיים שלי, אני לא יכולה. ואז חזקיהו שיהיה בריא עמד לידי, בן על הידיים, ופתאום עוברת לה מישהי, וצוחקת לבן, וואי, מה נשמע? לא ראיתי כי הם היו כזה בצד. וואי, וכזה אומר לי, מה, אומר לה, מה נשמע? מה שלומך? יוטפה, תראה מי פה. ואז אני מסתובבת, ואני רואה את יעל פרטוש. ויעל פרטוש היא חברה שלי מכיתה ט', מגיל 14, אנחנו ביחד חברות טובות. השבוע דיברתי עם עין עליה, ומכיתה ט' אנחנו חברות טובות, ואני הייתי באה אליה ברגל, זה היה ברגל, בוא אליה משהו כמו 20 דקות, 25 דקות, הייתי עושה הליכה, שהייתי רוצה כזה נקות הראש, הייתי באה אליה ברגל, לא הייתי באה באוטובוס, והייתי מתקשרת ואומרת לה, יעל, אני יוצאת מהבית, תכיני לי משהו טעים מאכול, והיא הייתה מכינה לי עוגת שלוש שכבות שהייתי אוהבת, והיא הייתה מכינה לי מלוח פיצה, והיא הייתה מכינה לי תפוחי אדמה עם גבינה צהובה מורתחים, וכמון, ופסטה, וסלט, ואימא לאיזה דברים, דברים מיוחדים, ואת אימא דרך אגב היא קונדיטורית היום, אז הדברים האלה, אני למדתי ממנה, אבל הייתה ככה, תמיד דואגת שאני מגיעה שיהיה משהו טעים לאכול. טוב, אז יעל פרטוש עובדת שמה, ואמרתי, מה את צריכה? אמרתי לה, אני צריכה תור, ואני, כאילו, יש לי את בדיקה, ועשה לי, וואלה, אל תדאגי, וזה, הנה, אני מארגנת לך תור שבוע הבא, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, ומדברת עם הרופא, ועושה לי תור ככה מוקדם, בשעות שנוח לי, אין, השתבח שמו, השגחה פרטית, מצא לי בדיוק מה שאני צריכה, איך שאני צריכה, בזריזות. ואז אני ככה באה לצאת. ואז אני רואה, עוד, אני רואה לקוחה, חברה, והיא אומרת לי, מה את צריכה? אז אמרתי לה, תקשיב, אני כאילו כולי בחולשות. לא יודע, תקשיב, אני צריכה הפניה ואין לי הפניה. בכלל לא היה לי הפניה. אמרה לי, אוקיי, מה הבעיה? מי הרופא שלך? טק, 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 טק. בקיצור, תוך, היא ארגנה לי, תוך כדי, אמרת לי, אל תדאגי לך, תשבי בחוץ. תשבי, אם לא אמרה לי, תשבי בחוץ, יש לה משרד. אמרה לי, תשבי, אני ארגן לך את ההפניה. ואני הולכת בינתיים, יושבת במשרד של יעל. ואלה מושלמת, תוך כדי הולכת, מכינה לי קפה, מביאה לי ופלים, ובן בן אוכל ופלים, ומשגע אותה, ובוכה, וצוחק, ובטלפונים תוך כדי. ופשוט אני אומרת, אם אלה הקדוש ברוך הוא, כאילו גם הכפרת הבנות הזאת, פשוט הוא אמר לי, אין בעיה, יש כפרת הבנות? הנה אני כאן, אני איתך, אני, תרגי, תוכלי, תשתי קפה, אני עכשיו מספרת את זה, ופשוט... ואז תוך כדי היא מתקשרת אליי, הלקוחה השנייה, ואומרת לי, אוקיי, הנה, עכשיו הרופא יתקשר אליך והוא ייתן לך הפניה, ואז הוא מתקשר ולא צריך... אני יודעת שאני באמצע הסיפור, אבל אני חצובה נורמלית, אז אני כבר ממשיכה. רק אני אגיד לכם דבר כזה שאני אוכלת עכשיו מגנום, פירות יער ושוקולד ושמנת. זה ממש טעים, אבל לא זה מה שרציתי להגיד לכם. לקראת השנה החדשה, לקחתי לעצמי בעזרת השם, כל יום לעשות משהו, לא משנה, אפילו קטן, שלא עשיתי קודם, אוקיי? אז עכשיו באתי לקנות את הארטיק שאני קונה תמיד, שזה קורנטו, קטן, וניל. אמרתי לעצמי, לא, את קונה משהו אחר פעם, שאת לא מכירה. אז, והיה לי ממש התלבטות, כי ממש היה בא לי את הקורנטו הזה. אני אוהבת אותו, והיה פשוט בא לי אותו, לא בא לי משהו אחר. אמרתי לעצמי, לא יודפה, אז עכשיו עושה את השינוי הזה, אוקיי?
אז יש דברים שאני מאוד מרובעת בהם, אז לקחתי את זה, והיה שווה. ממש ממש היה שווה. אחד, זה שזה טעים, ושתיים, הרענון הזה פשוט פותח את המחשבה, אפילו בדברים הכי הכי קטנים. אז עוד מעט אני ממשיכה לספר לכם את הסיפור. טוב, אני לא זוכרת למה לא אכלתי להמשיך, אני חושבת שהגיעה ללקוחה לחנות, הייתי חייבת להפסיק. מה זה? אז הנה, אני עכשיו ממשיכה את הסיפור. מתקשבת על האחראית של, של המקום, ואומרת לי, הנה, עכשיו הרופא על הקו, והוא ייתן לך הפנייה, ואני באה לענות לטלפון, והטלפון שלי ניתק את השיחה, חזרתי אליה, אל האחראית שם בקופת חולים השנייה, היא לא יכלה לדבר איתי, בקיצור, אחר כך שלחו לי גם את ההפנייה. ובתור אחראית אומרת לי, אוקיי, אין בעיה, תלכי עכשיו את תעשי את האולטרסאונד, את רוצה, אני אשגיע לך על בן. ואני כאילו... הלם, הלם מוחלט, פשוט הייתי כל כך בלחץ וכל כך, כל כך עם, איך אומרים, רגשות מעורבים ושפשוט כאילו הייתי בהלם, אני באה לקראת האולטרסאונד ואז היא אומרת לי, וואי, אני מצטערת, תקשיבי, יש לי ישיבה, אני הייתי משכיחה לך עליו, אבל תקשיבי, אני חייבת להיכנס לישיבה, זה הקוד, אלבאי רשמה לי, לקחה ממו, רשמה לי קוד, אמרה, זה הקוד של החדר שלי, תיכנסי, תשבי בפנים בינתיים, אל תחכי בחוץ, תשבי בינתיים, תרגישי בנוח, תכיני לך לשתות. ופה פשוט התפרקתי, נהיה לי כזה מחנק בגרון, ואמרתי, אני בעלם, זה לא רק ש, שמישהו גם עזר לי, גם שהיא מביאה לי את הקוד, והיא דואגת שאני אשב, ויעל עושה לי קפה, ו... וברוך השם, אחר כך נכנסתי לבדיקה, עשיתי את האולטרסאונד, ברוך השם, השתבח שמו, יצא בעזרת השם נקי, מאחלת לכל בנות ישראל שהכל יצא בסדר ונקי, עד 120 כ-20, בבריאות ולשמח, וברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, הכל יצא בסדר, ויצאתי מהבדיקה, היא הייתה בישיבה, הלכתי לחברה שלי להגיד לה תודה, והיא הייתה עסוקה, אז כאילו נפנפתי לה, ואחר כך כתבתי לה הודעה, ו... ואז סיפרתי את זה לחזקיהו, והתחלתי לבכות. הוא אומר לי, אבל למה את בוכה? אמרתי לה, תקשיב, זה כמו שאתה הולך עכשיו למישהו, ואתה רוצה לישון אצלו, סבבה? אז הוא עורך לך מיטה, מסדר לך את החדר, מארגן לך את האמבטיה, מביא לך מגבת. וככה כאילו הוא מארח אותך ומזמין אותך, ו... ויש מישהו שאת, וגם ככה הוא עושה לך טובה. הם גם ככה עשו לי טובה. אבל שהיא הביאה לי את הקוד, אני שמרתי את הדף הזה, נראה לכם אותו, שהיא הביאה לי את הקוד, זה היה חסד. זה היה כאילו, גם לא מספיק שהיא כל כך טרחה לקרן בשבילי, היא גם דואגת לי שיהיה לי נוח, שכאילו, אמרתי, זה כמו שאתה בא למישהו והוא עושה את הכל למענך, אבל הוא דואג איזה קפה אתה אוהב, והוא מניח לך, והוא שם לך אותו על הבוקר, והוא יודע איזה שירים אתה אוהב, אז הוא משמיע לך את השירים האלה, והוא שם לך את האוגיות שאתה אוהב ביחד עם הקוס קפה המסוימת. וזה היה, זה החסד בעצם, זה הדבר שהוא מעבר, שהוא החסד, ופשוט אני התחלתי לפקוט, ואמרתי, הקדוש ברוך הוא, הייתי בשלב, שפשוט הייתי, תמיד הוא איתי, תמיד הוא איתנו, אבל זה היה רגע שפשוט הייתי חייבת תמיכה, ואני לא אדם כזה, אני אדם שמאוד מופנם ומאוד מנסה להסתדר עם עצמו, פשוט הייתי, ופשוט הקדוש ברוך הוא היה שם. ואחד אני אומרת, תמיד תגידו שיהיה לכם שליחים טובים, שיהיה לכם שליחים יותר טובים, אני מברך את הילדים שלי, תמיד שהם מרגיזים אותי וגם שהם עושים לי נחת, אני אומרת, וואי, שיהיו לך ילדים יותר טובים ממך שהם עצבנית עליהם, אז אני אומרת להם, וואי, אני מאחלת לכם ילדים הרבה יותר טובים ממכם. ואז כשאני רואה מהם נחת, נניח, הם עושים לי נחת, עושים לי משהו כיף, אני עושה, וואי, חיים שלי, שיהיו לך ילדים יותר טובים ממך. אז פעם מישהו שמע את זה והיה בן, אמר לי, מה זה, איזה מין ברכה הזאת, אבל תמיד זה ברכה להגיד שיהיה יותר טוב ממך. בקיצור, אז זה היה פשוט חסד הייתי חייבת לספר לכם את זה, שאנחנו צריכים להכיר בחיים שלנו ביום-יום כמה חסדים וכמה השם נמצא איתנו במקומות קטנטנים. או רגע, אני חייבת לענות לזה. טוב, פה אני חייבת לסיים.
אמא, לפעם נחרקתם מבגלה, זה לא עזב אותי כמה דקות. אז בקיצור, אני חייבת לספר לכם את זה, לפרסם את הנס. איזה שליחים טובים יש לקדוש ברוך הוא, ואיך עם ישראל מדהים. אני מתוך זה לקחתי על עצמי בעזרת השם לדעת לקחת את השני הרבה הרבה יותר אישי. הם פשוט לקחו אותי אישי. יותר להיות רגישה, כי הן ממש היו רגישות והיו מדהימות. וזה פשוט נחיזק אותי מבחינת הקדוש ברוך הוא. גם אם אנחנו יש לנו סרטים בראש ושטויות, הקדוש ברוך הוא לא מתרגש מזה, ופשוט נמצא איתנו שם. וזה גם מאוד לימד אותי לגבי חינוך ילדים, שלפעמים יש ילד בן 10 וילד בן 18 ויש ילד בן 3, והם שיהיו בריאים. כל אחד, הוואו שלו זה משהו אחר. ילדה בת 3, הוואו שלה זה שהיא ציירה איזשהו ציור, ושהיא הצליחה לקלוע איזשהו כדור לסל. ופשוט זה להיות איתה שם, ולעזור לה, ולהתלהב איתה. ואם משהו מפריע לה שהיא מתחרפלת, שהיא לא מצליחה להוציא את הגרביונים עם הנעליים, אז פשוט להיות איתה ולעזור ולהסביר. כי בשבילה זה המצוקה עכשיו. ילד בן 10, המצוקה שלו עכשיו זה שהוא לא מוצא איזה משהו שהוא ממש ממש רוצה, ויש את זה לחבר שלו, והוא רוצה גם כזה, וזה ממש קסם לו. ולנסות לחפש איתו וללכת איתו, ולקחת כאילו את הילדים הרבה הרבה יותר אישי, למרות שזה כאילו, אוי איזה שטויות, זה בסך הכל מעברר, אלא תפסיק. אבל לא, יש איזה מעברר כזה מסוים שמוציא מים, והוא רוצה כזה מעברר שמוציא מים, הוא מחפש את זה באלי אקספרס ובשיין ובארץ, הוא לא מצא את זה. אז פשוט לשבת איתו ולחפש, ווואי, בוא נראה, אני אמצא לך, סוג של לתת גב. ולילד בן 18 שיש לו את ההתלבטויות ואת הבעיות ואת הקשיים שלו, אז פשוט להיות איתו שם, למרות שגיל 18 זה כבר הרבה הרבה יותר מורכב, אז כבר כאילו איכשהו את באמת עושה, אוקיי, באמת מה עושים? אבל כל הניסיון נראה לי זה דווקא בילדים הקטנים, שכאילו את כבר כאילו, אמרתי לבעלי, איזה בס הזה לילדים הקטנים, כי שום דבר כבר לא מרשים. הם זורקים כדור, הם רצים, הם עומדים, הם הולכים, כאילו הכל כבר לא מרשים. אוקיי, ראינו את זה כבר אצל הגדולים. אז פשוט זה חיזק לי איך צריך להתלהב מהדברים של כל אדם ואדם בסטטוס שלו. כי אני מבחינתי זה באמת אהבה. אהבה זה לאהוב את השני בדרך שלו, לא אוהב אותו בדרך שלך. אם אתה אוהב אותו בדרך שלך, אז אתה אוהב את עצמך ואתה לא אוהב אותו, כי זה מה שנוח לך. אבל אם הוא נוח לו באהבה שלו, אם זה בן זוג ואם זה ילד, זה שתשב איתו ותהיה בשקט ונשתה שתינו כוס קפה ונסתכל על האזרחה, או אם בשבילו זה לראות סרט ולאכול סלט, ואם זה בשבילו לצאת למסעדה, או כל אחד האהבה שלו עם משהו אחר, אז פה אני אוהבת אותו, אז אני בעצם עושה מה שטוב לו. אז הלוואי ונזכה. זה מה שאני התחזקתי מכל זה. פשוט פה הרגשתי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי בסטטוס שלי, כי הוא בחופשי יכול להגיד לי, אוי, את סתם בחרדות וקשקושים ותסתדרי עם השטויות שלך, צאי מזה. לא, אבל עדיין הקדוש ברוך הוא שלח לי שליחים טובים שהיו איתי בזמן שהייתי חייבת ממש. הרגשתי שאני, הידיים שלי כאבו מרוב חרדה ולחץ וחולשה, פשוט השרירים שלי כאבו, והקדוש ברוך הוא פשוט היה איתי ואמרתי, איך הוא לא חושב שאני שטוטניקית? זה היה מדהים. הייתי חייבת לספר לכם את זה. אז שיהיה לכם שבת שלום, אם אני אעלה את הסרטון הזה לפני שבת. ושנה טובה, אני אוהבת אתכם, שיהיה בצרת השם. אם זה לא נעלה סרטון לפני יום כיפור, שיהיה צום מועיל וקל. אתן מדהימות, אני אוהבת אתכם. אני אוהבת לשמוע את הפרגונים שלכם למטה, שאתם כותבות לי בתיבת מידע. אם אהבתם, תשתפו, זה ממש חשוב. זה מגדיל לנו את קהל הצופות והלקוחות, שזה מאוד מאוד חשוב. תעשו לייק ושתשתפו, למטה יש לכם אפשרות לעשות לייק ולשתף את זה לחברות או דרך קישור או דרך בוואטסאפ, כי זה באמת גורם לנו יותר להתפרסם, אם הן זה מבחינת הוולוגים ואם זה מבחינת העסק. שהיום ברוך השם זה מדהים, המון לקוחות מגיעות מהיוטיוב ואומרות, ראיתי סרטונים שלך, זה כיף ומרגש. אז זה הכל, אני מאחלת לכם שבת שלום, שנהיה נצוף באהבת חילם. יואו, אני חייבת לצרף לכם את הסרטון של ציפה שביט, העליתי אותו השבוע 3 פעמים לסטטוס ולא הפסקתי לשלוח אותו לנשים שביקשו שאני אשלח להם אותו. עכשיו, מי שלא מכירה, ציפה שביט הייתה
בוא נאמר בזמר החרדי, אברהם פרידה שואקי, אוקיי? לא מבחינת זמרת, אלא מבחינת שחקנית, הייתה השחקנית בדור שלנו, שחקנית ילדים, היא הייתה מצחיקה, היא הייתה כיפית, היא הייתה מיזה, היא הייתה פשוט מדהימה. ורואים, האישה הזאת, אני חושבת שהיא, אני לא יודעת, או שהיא מעל 70, אני לא יודעת כמה היא, והיא פשוט מאוד קורנת ובלי עינה, ומאושרת ושמחה, והיא יכולה לדבר מה זה על הבתחים אדם ועל... פשוט סרטון מדהים. אז תראו אותו, ומי שרוצה, אני אשלח לה אותו גם בפרטי. ביי. היום סיפור אמיתי מהחיים. חברה שלי חגיגה 80, והחליטה לפרגן לעצמה קרוז. התפלנו נורא שהיא נוסעת לקרוז, אבל החליטה, החליטה. והיא אכן נסעה למלדיבים, ונהנתה בטירוף, וגם אכלה וגם שתתה ורקדה, והשתכשכה במים, ואז אחרי יומיים, פתאום חטפה איזה מועקה בלב, איזה מין התקף לב קל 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 קל, ולקחו אותה לבית חולים, ושם חיברו אותה למכונת חמצן, איתה שם יומיים, וכשהיא יצאה, חייבו אותה ב-$12,000. והיא הייתה עמומה, והיא מספרת לי, לקחו מני $12,000 על טיפת חמצן. אמרתי לה, תשמעי מה את אומרת, את בת 80, תראי כמה חמצן את נושמת כל יום, יום ולילה, שנה אחרי שנה, חודש אחרי חודש, ולא חייבו אותך בכלום. נושמת, הים חינם, שמש חינם, אהבה חינם. תראי מה קיבלנו הבורא. אמרתי לו, בואי נחזיר לו, בואי נחזיר באהבת חינם, שזה מה שהוא נותן לנו כל החיים. זה לא מדהים? בואו נחזיר, בואו ניתן, בואו נחייך, בואו נתחבק, בואו נאהב. קחו אוויר גדול, זה חינם.